בחור חרדי, פתאום החיים מתחילים קצת להיות יותר קשים משהוא חשב. בישיבה לא קל, בית לא קל, אין לו הערכה עצמית, אין לו סיפוק עצמי. ולאט לאט הוא מדרדר. בחור בן 17-18 מגיע אלינו לרעיון קבלה לישיבה, ואתה בעצם יודע שאתה מקבל אותו לבנות את האישיות שלו לכל אורך החיים שלו. יש לך זמן קצר מאוד ללכת ולעצב את האישיות שלו, שהיא תהיה יציבה מספיק לכל החיים שלו. דבר ראשון אני שואל אותו, אתה קולט שזה לא הולך להיות קל? בעצם יש לך אזור נוחות שאתה הורגלת, במצב מסוים היה לך כיף בו, אתה צריך להיות מאוד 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 אמיץ בשביל לצאת לדרך כזאת. ואם הוא בא ואומר לי, אני רוצה את זה, אני אומר לו, בוא נלחץ ידיים. יוצאים למסע ארוך, קשה, עם רגעים מייאשים, אבל תדע לך, אם אתה הולך יד ביד, בסופו של דבר תהיה מאושר, וכל האנשים מסביבך היו מאושרים. מתחילים לעבוד איתך לאט לאט. על מי אתה? מה אתה? לאיפה אתה הולך? לאיפה אתה מתקדם? מה אתה רוצה מעצמך בחיים? למצות את עצמך ברמה המקסימלית. מה הדבר הכי חשוב לי בישיבה? אני אומר משפט שיכול להיות שב-2019 זה יישמע קצת משונה. המילה הכי חשובה אצלנו בישיבה זה יראת שמיים. מה הקדוש ברוך הוא עכשיו, בקשיים שלי, בנפילות שלי, עם כל מה שסובב אותי, מה הקדוש ברוך הוא מצפה ממני? והאם בכל רגע נתון אני בא ואומר, הקדוש ברוך הוא, אני עשיתי את כל המאמצים ואני הולך איתך ביחד. יש רגעים לא פשוטים ויש המון קושי, אבל כשיש הצלחה, יש סיפוק ענקי שחיתנו את הבוגרים שלנו. מצאתי את עצמי עומד בצד ומסתכל ואומר, תודה, תודה הקדוש ברוך הוא, שנתת לי את הזכות להגיע לרגעים האלה, לראות בחורים שמתחתנים ושמחים ומאושרים והולכים לבנות בית של תורה. העולם היום מתחנך להיות אגואיסט. כל אחד דואג קודם כל לעצמו. בחור צריך לחשוב על השני, בחור צריך להגיד מילה טובה על השני. אין מושג כזה של מבוגרים, צעירים כולם ביחד. זה מחנך אותך. אני לא צריך את התודה של אף אחד. אני צריך שתתרגל לחשוב, מישהו עשה בשבילי משהו, אני אומר לו תודה. בסופו של דבר, זה החיים שלו. ואם הוא רוצה להצליח, אנחנו נותנים לו את הכלים. אפשר לחבק, אפשר להסביר, אפשר להאיר פנים, אבל הדרישות צריכות להיות במקסימום. כשבן אדם ממצא את היכולות שלו, הוא שמח. כשבן אדם לוקח את היכולות שהקדוש ברוך הוא נתן לו, הוא מאושר, כי בתוך הלב שלו הוא יודע, אני עשיתי משהו שלא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו. אני מודה כל יום לקדוש ברוך הוא על זה שהוא נתן לי את הזכות להיות שותף לדבר הזה.